אוקיי, אז אנחנו בשאלה 14 מדף 3. אוקיי, אז איזה מהתכונות הבאות מקיים כל אחד מהיחסים הבאים על כל אחת מהקבוצות הבאות? אז בואו נגיד ככה, אני אעשה, יש לנו שלוש קבוצות פה, טבעיים, שלמים ואלה. אני אעשה את זה עבור Z, שזה כאילו הקבוצה הכי גדולה, זה השלמים וזה הטבעיים, שזה שלמים חיוביים, כאילו 1, 2 וכולי. אני אעשה את זה על Z, את כל הסעיפים ואת כל התכונות, ואם יהיו שאלות על השאר, אז תודיעו לי. או אם יהיו שאלות על מה שעשיתי, אז גם תודיעו לי. אני מאמינה שזה ייתן לכם כבר את ה... את ה... יגרום לכם להבין מה רוצים ואיך לגשת לזה. אוקיי, אז היחס הראשון הוא שני איברים ביחס אם קיים שלם אי-זוגי, כך שהשמאלי שווה לשלם כפול הימני. בואו נראה איך זה נראה רגע. אנחנו בדף 3, שאלה 14. סעיף א', k ביחס עם l, נקרא לו ra ליחס, אם אני אפספס את ה-a זה פשוט היחס של סעיף א', אם ורק אם, קיים שלם e זוגי, כך ש k שווה ל-m כפול l. אז תראו, זה קצת מבלבל, k הוא משמאל, הוא כאילו הקטן ביחס. בוא נסתכל, נניח אני מתחילה, אני רוצה כאילו לנסות לצייר את הדיאגרמה. שימו לב שאני כבר חושבת בכיוון של יחסי סדר, כי זה נראה כאילו... כן, אם אני רק בשלמים, ומספר 1 ושלם 1 הוא כפולה בשלם של השני, אז מן הסתם זה יותר קטן, כאילו, וזה יותר גדול. יש כאן איזשהו הרגשה של סדר. בוא נראה רגע. זאת אומרת, אם L1, למשל, ואני מכפילה אותו באי-זוגי, אני יכולה לקבל 3, אני יכולה גם לקבל מינוס 3, את 3 אני יכולה להכפיל ב-5, כן, ב-9... וכולי, במינוסים שלהם. אבל יש כאן הרגשה של עלייה ושל יחס סדר. ויש כאן עוד משהו שעשיתי לא נכון. שימו לב שציירתי את זה הפוך. K משמאל, אם הוא דווקא כפולה בשלם של השני. ביחס הזה, כמו שהגדירו לנו אותו, אז כן, זה באמת מבלבל. ביחס הזה, כמו שהגדירו לנו אותו, אחד דווקא יהיה למעלה בדיאגרמה. ופה יהיה לי את 3 ואת מינוס 3, נכון? כי 1, כי 3, שווה ל-3 כפול 1. אז אם אני בודק את הזוג 3-1, זה יוצא ש-3 הוא דווקא זה שקטן מ-1 ביחס שלי, כי הוא נמצא משמאל. ביחסי סדר, השמאלי הוא הקטן בדיאגרמה. בסדר? אז זה נראה ככה. הדיאגרמה תראה ככה. וכולי. ושימו לב שזה לא מינימום, שזה לא מינימום, כי גם, כי 2 למשל לא נמצא פה, כן? אני יכולה להמשיך 6, מינוס 6 וכולי. אז באופן כללי אנחנו כן רואים לאן זה מכוון. זה כנראה מכוון ליחס סדר, זאת אומרת, זה הולך להיות רפלקסיבי, כי כל מספר הוא כפולה של אי-זוגי בעצמו. סימטרי זה לא יהיה, כי אם 3 מתחת ל-1, אז 1 לא יהיה מתחת ל-3. כי לא קיים שלם, ככה ש-3 כפול השלם הזה שווה ל-1. למה לא קיים? כי אם שני שלמים, אם שלם 1 הוא כפולה של שלם בשלם השני, אז הוא גדול ממנו. וכדי לקבל, או בקצרה, אם k שווה ל-m כפול l, אז L שווה ל-1 חלקי M כפול K, ו-1 חלקי M לא יהיה שלם, אלא אם כן M היה 1. בסדר? אז זה הכיוון, ובואו עכשיו נראה באמת את התכונות. זאת אומרת, אני עכשיו עוברת להוכחה, לתשובה פורמלית של התרגיל, אנחנו, זה היה אינטואיציה מה שעשינו. אז בואו נבדוק לפי הגדרות רפלקסיביות וכולי. ובואו נבדוק שאנחנו מקליטים בכלל. אוקיי, אז רפלקסיביות. האם ZZ שייך ל-R? והתשובה היא כן, כי Z שווה ל-1 כפול Z. זאת אומרת, לכל Z שלם, הזוג ZZ נמצא ב-R, כי קיים שלם, ככה ש-Z שווה ל-1 כפול Z. סימטריות,
אז z1, z2 שייך ל-r, האם זה גורר ש-z2, z1 שייך ל-r, וכבר ראינו אינטואיטיבית שלא. כי אם z1, z2 שייך ל-r, אז קיים שלם אי-זוגי m, ככה ש-z1 שווה ל-m, z2, זה אומר שבערכו המוחלט z1 גדול מ-z2, זה אומר שלא קיים שלם m, כך ש-z2 שווה ל-m, z1, וזה אומר ש-z2, z1 לא ב-r. שימו לב שעל הדרך כבר הוכחנו שזה כן אנטי-סימטרי. מה זה אנטי-סימטריות? אם z1, z2 ב-r, וגם z1 שונה מ-z2, אז z2, z1 לא ב-r. אז היחס ra לא סימטרי, וכן אנטי-סימטרי. מה עם טרנזיטיביות? z1, z2 ב-r, וגם z2, z3 ב-r, האם זה גורר ש-z1, z3 ב-r? בואו נראה. מה זה אומר ש-z1, z2 ב-r? זה אומר שקיים m, נקרא לו m1, e זוגי, כך ש-z1 שווה ל-m1, z2. מה זה אומר? ש-z2, z3 ב-r, קיים m2, e זוגי, כך ש-z2 שווה ל-m2, z3. ויש וגם בין שתי הטענות האלה, ושימו לב שאנחנו יכולים z2 שווה ל-m2, z3, אז בואו נציף פה את m2, z3 במקום z2. מה נקבל? נקבל ש-z1 שווה ל-m1, m2, z3. ואם m1 ו-m2 היו אי זוגים, אז m2 גם אי זוגי, ולכן קיים אי זוגי, כך ש-z1 שווה לאי זוגי z3, לכן היחס טרנזיטיבי, אז היחס באלף הוא טרנזיטיבי. כן, טרנזיטיבי. בואו נעבור ליחס בבית. קיים שלם זוגי, ככה ש-k שווה, זאת אומרת, זה כמו קודם, רק שהשלם הוא זוגי. שימו לב שזה אותה דיאגרמה שציירנו קודם, אבל יש הבדל. אין רפלקסיביות. למה אין רפלקסיביות? אני באה לבדוק האם ZZ ב-R, והתשובה היא לא, כי Z שווה ל-1 כפול Z, ולא שום דבר אחר. זאת אומרת, לא קיים M זוגי, כך ש-Z שווה ל-M כפול עצמו. בסדר? לכן היחס בבית לא רפלקסיבי. סימטרי, סימטריות, הסימטריות זה כמו ביחס הקודם, z1, z2 ב-r, האם זה גורר ש-z2, z1 ב-r? אז שוב קיים m זוגי, כך ש-z1 שווה ל-m, z2. ושוב, זה אומר שבערכו המוחלט z1 גדול מ-z2, לכן לא קיים m זוגי, כך ש-z2 שווה ל-m, z1, לכן היחס הוא לא סימטרי, ועל הדרך הוכחנו שהוא כן אנטי-סימטרי, כי אנטי-סימטריות אומרת שאם z1 ו-z2 ב-r ו-z1 שונה מ-z2, אז אי אפשר להפוך, וזה בדיוק מה שהוכחנו. אז כן אנטי-סימטרי, לא סימטרי. טרנזיטיביות זה דומה להוכחה הקודמת, רק אם הם הם זוגי, קיים הם זוגי, קיים הם זוגי, לכן זה שווה לזוגי כפול זה 3, והיחס כן טרנזיטיבי, אז היחס בבית הוא טרנזיטיבי. בואו נראה את סעיף ג' קיים שלם אי זוגי, כך ש-K שווה ל-ML, או L שווה ל-MK. אז פה זה קצת אחרת.
למעשה הורסים לנו את האנטי-סימטריות. אז בואו נבדוק לפי התכונות, זה יחס שהוא קצת אחר. רפלקסיביות יש. ראינו כבר קודם ש-Z שווה ל-1 כפול Z, לכן לכל Z שלם, הזוג ZZ נמצא ב-R. מה עם סימטריות? אז Z1, Z2 נמצא ב-R, האם זה גורר ש-Z2, Z1 גם נמצא ב-R? אז בואו נראה, מה זה אומר ש-Z1, Z2 ב-R? זה אומר ש-Z1 קיים שלם אי-זוגי, כך ש-Z1 שווה ל-MZ2, או Z2 שווה ל-MZ1. אז מן הסתם, זה גורר ש... ומה אומר Z2, Z1 ב-R? אומרת אותו דבר. אז היחס כן סימטרי, והוא לא אנטי-סימטרי, כן? כי למשל 1-3 ו-3-1 נמצאים ביחס, אז היחס הוא לא אנטי-סימטרי. כן? למשל 1-3 נמצא ביחס, כי קיים שלם אי-זוגי, כך ש-1 שווה ל-3 כפול, ל-1 כפול, כך ש-3 שווה ל-3 כפול 1, אז 1-3 ביחס, כי קיים שלם אי-זוגי, כך ש-3 שווה 3 כפול 1, וגם 3-1 ביחס, כי קיים, מאותה סיבה, כי קיים שלם אי-זוגי, כך ש-3, זאת אומרת, לא משנה, הצד פה שנמצאים לא משנה. אם קיים איזשהו אי-זוגי כך שזה שווה לאי-זוגי כפול זה, או קיים אי-זוגי כך שזה שווה לזה כפול זה, אז הזוג נמצא ביחס אחד עם השני, לכן שניהם ב-R, לכן היחס הוא לא אנטי-סימטרי. ומה עם רפלקסיביות? רפלקסיביות אמרנו שכן. טרנזיטיביות. אז... Z1, Z2 ב-R, וגם Z2, Z3 ב-R, האם זה גורר ש-Z1, Z3 ב-R? אז בואו נראה. מה זאת אומרת ש-Z1, Z2 ב-R? קיים M אי-זוגי, כך ש-Z1 שווה ל-M Z2, או Z2 שווה ל-M, Z1. יש איזשהו אי-זוגי, אבל זה יכול להיות או ש-Z1 הוא הגדול, או ש-Z2 הוא הגדול, מבין השניים. וגם, קיים M אי-זוגי, כך ש-Z2 שווה ל-M, Z3, או Z3 שווה ל-M, Z2, וזה לא אותו M. זה M2 וזה M1. עכשיו שימו לב. כן, נניח ש... כן, אז זה קצת מבלבל לחשוב על זה בהקשר הזה, אבל זה כן הולך להתקיים, למרות ש... זה לא חייב להיות אותו M, כן? פה זה M1 ופה זה M2. זה לא אותו M, אבל איך להסביר את זה? אוקיי, איך להבין את היחס בסעיף ג', בואו נגיד ככה. אפשר לראות שהיחס בסעיף ג' הוא יחס שקילות, ולכן גם הטרנזיטיביות תתקיים. בסדר? אז זה, למה? אז היחס בסעיף ג' הוא יחס שקילות. בוא ננסה רגע לחשוב בכיוון דווקא של מחלקות שקילות, ואחר כך יהיה יותר קל אולי להבין את ההוכחה. היחס בסעיף ג' הוא יחס שקילות. למה? כי בוא נראה, מה החלוקה של Z, של השלמים, למחלקות שקילות, לפי היחס הזה? כל האי-זוגיים יהיו באותה מחלקה, כי לכל שני אי-זוגיים,
בעצם רגע, זה לא נכון מה שאני אומרת. 7 ו-3 הם לא באותה מחלקה, אז כנראה שאפשר לשלול את זה. בסדר? אז בואו נראה. בסדר, כמו שאתם רואים, זה גם... אני צריכה לחשוב על זה, שזה רק מראה שזה. שהכל סבבה. אז אוקיי, למשל, 1 ו-3. נמצאים ב-R וגם אוקיי, 1, 3 נמצא ב-R זה גורר שגם 3, 1 נמצא ב-R, נכון? כי קיים שלם, ככה ש-1 קיים אי-זוגי, כך ש-1 שווה לאי-זוגי כפול 3 או 3 שווה לאי-זוגי כפול 1. בסדר? אז 3, 1 גם נמצא ב-R, כי 1, כי 3 שווה ל-3 כפול 1. בסדר? 1, 7 גם נמצא ב-R, כי 1 שווה ל... כי 7 שווה ל-7 כפול 1. אז אני ארשום פה את ההסבר, בסדר? למה זה נכון? כי... 3 שווה ל-3 כפול 1, ו-K ו-L נמצאים ביחס עם K שווה ל-E זוגי כפול L. אז 3, 1 נמצא ביחס. למה 1, 7 נמצא ביחס? כי 7 שווה ל-7 כפול 1. וההגדרה בסעיף ג' היא ש-KL ביחס עם K שווה ל-E זוגי כפול L, או L שווה ל-E זוגי כפול K. במקרה שלנו L שווה ל-E זוגי כפול K, לכן 1, 7 נמצא ב-R, אבל 3, כן, יש לנו כאילו 3, 1 נמצא ב-R, 1, 7 נמצא ב-R, אבל 3, 7 לא נמצא ב-R. כי לא קיים E זוגי כך ש-3 שווה ל-E זוגי כפול 7, וגם לא קיים E זוגי כך ש-7 שווה ל-E זוגי כפול 3. אז זה קצת מבלבל, אבל אז היחס הזה הוא לא טרנזיטיבי, לא טרנזיטיבי. מבחינת לנסות להוכיח, זה שלב שבעצם נתקעים, כי אנחנו לא יכולים להגיד שום דבר. יכול להיות שמבחינת Z1 זה מתקיים, ומבחינת Z3, ומבחינת הזוג הראשון זה מתקיים, ומבחינת הזוג השני דווקא זה מתקיים. ואז אני לא אוכל להציב את Z3 פה. אז זו הוכחה נתקעת, וזה אכן לא טרנזיטיבי. באופן כללי, היחס הזה הוא בעצם איחוד של שני יחסים. כשאחד מהם הוא כמו בסעיף א', ש-KL ביחס עם K שווה ל-M כפול L, כשהם אי-זוגי, והיחס השני זה KL ביחס עם L שווה ל-M כפול K. אז זה בעצם... איחוד, היחס החדש בסעיף ג' הוא איחוד של שני יחסים שאחד מהם הוא יחס בסעיף א' והשני הוא יחס בסעיף א' אבל הפוך מבחינת הזוג. בדרך כלל איחוד של שני יחסים הוא לא טרנזיטיבי. נדמה לי שכבר הערתי שבדרך כלל כשלוקחים איחוד של שני יחסים כדי שזה יהיה טרנזיטיבי צריך לקחת את הסגור הטרנזיטיבי של הקבוצה ואז מקבלים השלמה של האיחוד, מוסיפים בעצם את כל כן, את כל הזוגות האלה. אז בשורה התחתונה, היחס בסעיף ג' הוא לא טרנזיטיבי, וזהו, אין לי מה להוסיף. תנסו לעשות את השני יחסים האחרים, ואם יש שאלות, אז תודיעו לי. שאלה אכן, כן, היא חשובה.